רון בן ישי, שליחנו, אחרי היממה הכל כך מתוחה הזאת והדברים שאתה בעצמך חווית, אתה נמצא הבוקר הזה בבית חולים לילדים, רון. בוקר טוב, אלכסנדרה. אני נמצא בבית החולים לילדים בציבורה של קייב. זה בית החולים לילדים הגדול הלאומי של אוקראינה. ומפה יצא עוד מעט אוטובוס עם שישה ילדים, או יותר נכון חמישה ילדים ובת אישה צעירה, עד 18, כולם חולים במחלות כרוניות ובסרטן, והם יובלו לגבול הרומני, ומרומניה הם יוצאו לטיפול בארץ. לא מדובר בישראלים, לא מדובר ביהודים, אלא מדובר ב... ילדים אוקראינים שישראלים החליטו לחלץ ולהביא לארץ לטיפול. איתי נמצא דוקטור סרגי צ'רנישוק, שהוא מנהל בית החולים, והוא כבר לא ישן כמה יממות, וכשאמרתי לו עכשיו, ממש דקה לפני השידור, שהרוסים החליטו להפסיק את האש כדי לפתוח מסדרונות הומניטריים, אז ככה הוא דיבר. Dr. Chernyshuk, what is your reaction to the news that the Russians have stopped firing? I must say only one thing. All Russian is liars. We know what is a green corridor from Russia, from Ilovaisk 2014. And at this moment, it's the same situation. They only say that we stopped shut, our people start move, and after they again shot and kill our people. Every day we receive people who try to move out from Irpin by walking with small luggage, and some of them was killed, some of them have very huge injuries because of shooting of Russian soldiers. That's why my reaction only one: don't trust Russian, never. I'm not sure הדברים מדברים בעד עצמם. אני אתמול הייתי בירפין, דוקטור צ'רנישוק הזכיר את ההפצצה של ירפין, שהיא באמת הפצצה ללא הבחנה, וממש לא רחוק ממני, נהרגה משפחה, אב, שני ילדים, בן ובת, והאימא נפצעה באורח אנוש, וייתכן שהיא כבר לא איתנו, היא נלקחה לבית חולים. הרבה מהפצועים בירפין, הילדים, הובאו הנה. ודוקטור צ'רנישוק אומר שהבעיה המרכזית היא לא הטיפול בפצעים של הילדים, אלא הטיפול הפסיכולוגי גם בהורים וגם בילדים. כן. זה היה באמת, אני רוצה לומר לך, לראות גופות של ילדים קטנים, בכלל לראות גופות באמת מפצצה מכוונת, זה לא שגיאה בטיווח, זאת הייתה הפצצה מכוונת, אני ראיתי את זה על פי הפצצה, המטרה העיקרית שלהם הייתה סוללות תותחים אוקראיניות שהיו מאחורינו, אבל אז הם פשוט הפנו את האש לעבר הגשר, איפה שהפליטים היו, ואז קרה מה שקרה. רון, אתה אומר, באמת תיארת מה שקרה, וגם ראינו אותך בסרטון אתמול בכתבה, זה שינה משהו במשהו מהפרספקטיבה שלך על הלחימה הזאת? זה לא שינה שום דבר בפרספקטיבה שלי על הלחימה הזאת. אני רק הבנתי מה ש... תסלחו לי, אבל ידעתי בגלל השנים הרבות שאני עוסק בזה, שהרוסים יש להם קודים אחרים של התנהגות כלפי בני אדם, בעיקר אם הם בני אדם שעומדים מהצד השני. הרוסית של הדייק המפורסם, הוא רחמן, הוא רגשן, אבל הוא אכזרי מאוד כלפי מישהו מגדיר, הוא החליט שהוא אויב שלו. אז כשאנחנו שומעים, רון, על אותם מסדרונות הומניטריים שהרוסים יאפשרו בזמן הקרוב,
וגם מבינים שזה בעצם מסדרונות שמובילים רק לרוסיה ולבלרוס, לא למקומות שמהם אפשר להימלט מערבה או דרומה. נכון, אפשר, זה רק מצטרף למה שאתה אומר. בדיוק, ולא רק זה, אלא אתמול היה ניסיון במריופול, זה עיר נמל בדרום אוקראינה, על הים השחור. היה החלטה, היה כאילו הסכמה לעשות מסדרון כזה, באמת לרוסיה, לתוך השטח שנשלט על ידי הבדלנים, הפרו-רוסים האוקראינים, אז היה הסכם, ועכשיו שני הצדדים רבים מי הפר אותו. מי שנפצע באמצע היו האזרחים. אבל אני רוצה לחזור רגע, אלכסנדרה, ברשותך, לסיפור של הילדים האלו, שעומדים לפנות אותם לישראל, מבחינתם לחיים ומוות. בית החולים פה נערך, אנחנו נמצאים לקומה התחתונה, נערך לספוג הפצצות. הם מפנים כל מי שאפשר, פשוט כדי שלא יהיו קורבנות של ההפצצות. הבית חולים הזה אין לו את ההיערכות או הבנייה של בתי חולים בארץ, שיש להם קומות מקלט ענקיות. פה אין דבר כזה. הם שמים שקי חול על החלונות, וזה בערך מה שיש להם. אני רוצה רגע לשאול את דוקטור צ'רנישוק, תן לי דוקטור צ'רנישוק, who are the children that are going to be evacuated to Israel and how they are going to be evacuated? It's six child, four of them is patient with chronic kidney disease. They are behind? Yes, behind me, they require kidney dialysis. One of the smallest child is patient after nail surgery because of brain cancer, and one adult child 18 years old, this onchohematology leukosis. And how they are going to be evacuated to Romania? They were evacuated to Romania by bus, and from there, if I do you have in the bus medical equipment? No, any equipment. We looking for patients who are not required special condition to transfer because it's very difficult to organize, you know, ambulance car for so many patients. But of course, many will be depend from time of transportation. We hope if it will be less than two days, it's thank you very much, Dr. Chernyshuk. תודה רבה, רון בנישי, על הדברים האלה שאתה מביא, הקולות והתמונות שאי אפשר להחליף אותם בשום דבר אחר. תודה רבה.